שנים התעסקתי בנושא של בריאות, וברגע שהחברה... שנים התעסקתי בתחום של בריאות, במיוחד מה שעניין אותי זה מוצרי בריאות חיוניים, וברגע שהחברה הגיעה לארץ, נודע לי עליה, מיד הלכתי לבדוק את הנושא, בדיקה מעמיקה, גם את הנושא של המוצר וגם את הנושא של העסק, פשוט החלטתי לקפוץ לזה. זה השפיע גם מבחינה בריאותית עליי ועל כל המשפחה שלי ומלא לקוחות, בחיוניות, במערכת עיכול, בפשוט בריאות, פשוט אורח חיים בריא. זה עזר לי גם לשמור על תזונה יותר טובה, ומבחינה כלכלית זה פשוט העיף אותי. זאת אומרת, אנחנו היינו בהישרדות כלכלית והיום אנחנו בשפע. זה קשה לומר, כי אני אוהבת את הכל. בוא נגיד שפירות היער זה פשוט פאר היצירה, ולקומפליט יש את הקטע שלו של לסגור פינה עם ארוחה מלאה. אני מאוהבת במוצר. חברה סיפרה לי, שיתפה אותי, והבנתי מיד את הרעיון. זה עזר לי לגשר על הפער בין מה שאני אמורה לאכול לבין מה שאני אוכלת בפועל, וזה עשה פלאים. אחי, שזה קל להכין את זה וזה מהיר וזה פותר לי את כל הכאב ראש. הבן שלי גיא אמר לי, אמא, את כל החיים מחפשת משהו שיהיה טוב לבריאות שלך, מצאתי לך משהו במיוחד בשבילך. ואז הגענו לאורית שהיא סיפרה לנו על ג'וס פלאס. בגדול זה נתן לנו יותר אנרגיות, כל המשפחה שלי צורכת את זה, זה נתן לנו המון המון אנרגיות. התחלתי לעשות ספורט בעקבות זה, הבנים שלי שותים את זה וזה מצוין להם. הבן שלי לומד משפטים והוא לא נכנס למבחן בלי לשתות את המוצרים, וזה פשוט מדהים עבורו. שזה פשוט קל, ומבחינתי זה ביטוח הבריאות שלי. תודה, תודה, יופי. עכשיו... מי עוד? אמרת שהיה פה עוד מישהי שרצית אותה. הנה, זאת עם הכובע. האם הכובע רצית, לא? הייתה רואית עם כובע. כן, רויטל. רויטל. מה שמרגש אותי זה היכולת שלי באמת להיות שם עם הרבה אנשים שאני באה איתם במגע. אני בן אדם שעובד לבד כל החיים בקליניקה, בחדר אחד אל אחד, ובעסק הזה אני באה במגע עם המון אנשים שאני עוזרת להם גם להיות יותר בריאים וגם להיות יותר מצליחים ברמה הכלכלית וברמה של התפתחות אישית. זהו. אני באה במגע עם הרבה אנשים, אני מדברת עם הרבה חברים, משפחה, מטופלים שלי, כל בן אדם שאני באמת אוהבת ואני רוצה באמת, מאחלת לו כל טוב ומאחלת לו הצלחה גדולה בחיים, אני מציעה את העסק הזה עם השליחות המדהימה שבאה עם זה. או, משפט אחד. אז זה מרגש אותי, מרגש אותי לבוא במגע עם אנשים ולראות את הדרך המקסימה שהם עושים ולהיות חלק מהדרך שלהם. גיליתי את הג'וס פעם ראשונה על ידי ברק. ברק הביא את זה אליי פעם ראשונה. לא כך התרשמתי מזה בהתחלה, אבל עברתי איזשהו תהליך של הכלה, מה שנקרא, תהליך של ללמוד מה זה, נדלקתי ואהבתי את זה. מהקצה אל הקצה, העברתי את הבריאות שלי ב-180 מעלות לצד אחר. פשוט וקל. אני עוברת, אוהב את הכל. זה פשוט, קל, נגיש, והוא מצוין. אני אוהב את שניהם, אוהב גם את הקפסולות וגם את השייק. קיבלתי מייל מאיזה קולגה, וכמו שראיתי את זה אמרתי, וואו, זה שלי. רוצה את זה עכשיו בגוף שלי. כזה.
אני עושה אותו פשוט מהמיטה, מהים, מהבית קפה, מהפיקניק, מהחופשת סקי, לא משנה, אני והטלפון זה כל מה שאני צריכה. קל, פשוט ונוח. אוקיי, ומה מדליק אותך? ומה מרגש אותך? מרגש אותי שזה פעם ראשונה בחיים, שאני לא צריכה להיות בשום מקום, בשום שעה. אני לא צריכה להיות כפופה ליעדים ולכל מיני בוס וקולגות וכל דבר כזה שהעיק עליי בעבר. אני לעצמי נקודה, כיף לי, טוב לי, נעים לי. תודה. הלכתי למטפלת רגשית והיא אמרה לי שזה יכול לתת לי קצת יותר אנרגיה, יותר שמחה, יכול לעזור עם כל מיני תהליכים שהגוף גם ככה צריך לעבור, חילוף חומרים וכולי. וואו, האמת שאני עברתי מהפך שלם. זה נתן לי ככה אומץ גם לפתח את העסק הקודם שהיה לי. באיזשהו שלב הבנתי שאני רוצה לקחת את זה בשתי הידיים ולהפוך את זה לעסק המרכזי שלי. זה לא היה פשוט בכלל. מדהים. אני ירדתי 30 קילו. יותר בריאה, יותר שמחה. אני מחוברת מאוד לקפסולות. נותנות לי את רוב מה שאני צריכה. ואני מאוד מאוד עסוקה, אז כמישהי שלא נמצאת הרבה בבית ולא מצליחה יותר מדי להכין אוכל לי ולילדים, אז הקפסולות באמת נותנות את המענה. תודה. התקשרה אליי חברה שהיא גם שטחנית וסיפרה לי שיש מוצר שנותן אנרגיות ושמחה על החיים, וזה באמת מה שחיפשתי. כי אני אחרי המראטון של שישי שבת הייתי חייבת ללכת לנוח, ופה אמרתי זה מצוין, רעיון טוב, ואז רכשתי את המוצר וברוך השם באמת אנרגיות מעולות. כל שישי אחרי המראטון של שבת הייתי מדליקה נרות והולכת לישון חצי שעה. שבועיים אחרי שהשתמשתי במוצר כבר אין צורך בשינה הזו, ישר התחלתי סלטי וקבלת שבת עם הבת שלי ומעולה. מאוד, ממליצה בחום, זה מוסיף בריאות, מוסיף שמחת חיים, מוסיף לנו אנרגיות ומוצר על. אני הכי אוהבת את השק חלבון, שהוא גם טעים וגם מזין, יש בטעם קקאו, כן, הקומפליט, יש בטעם קקאו, בטעם וניל, אפשר לגוון, עושים שק, זה כמות גדולה, מסביע ומעולה, תודה רבה. מה שאני יכולה להגיד לאנשים ששומעים בפעם הראשונה זה פשוט לפתוח את הראש ולהקשיב. המתנות הכי גדולות של החיים הרבה פעמים יכולות להתחמק אם אנחנו לא עוצרים לרגע. אז פשוט להקשיב. אם זה מתאים, מתאים. אם לא, אז לא. אבל אנחנו לא מפסידים מלשמוע. מה את הכי אוהבת בעצם? וואו, אני אוהבת את זה שכל הזמן אנשים סביבי משתפרים ומרגישים יותר טוב, גם מבחינה גופנית, גם מבחינה איכות חיים ומבחינה כלכלית, וכאילו אין יותר טוב מזה, שלא משנה מה אנחנו עושים, אנחנו עוזרים לאנשים. למשפחה בריאה. אז יש לי בת וחמישה בנים, משפחה זה הדבר הכי חשוב לי, ואני כבר 7 שנים כמעט בתוך התוכנית הזאת, זה מדהים מה שזה עושה, זה מדהים מה שזה עושה גם ברמה של איך שהילדים עצמם מתוכם בתוך עולם של בריאות, של בחירה, ובשנים האלה, בעשור הזה, בעולם של מזון מתועס, זה א' ב'. אז זה פשוט הדבר הכי טוב שיכולתי לעשות למשפחה שלי. יש פה גם ממש מקצועני. האמת שהכל, הכל מרגש אותי. לראות את הצוות מתקדם, לראות את ג'וס פלס ישראל מתקדמת. בכלל, האווירה מרגשת אותי, זה שזה כמו משפחה. אני בעיקר עובדת ברשתות החברתיות. זה לגמרי כאילו אני. זה לגמרי אני, זה לגמרי... אני אוהבת את זה. אני אוהבת את זה לגמרי. מה אני אוהבת בזה? אני... בעסק עצמו אני אוהבת את זה שאני יכולה לעבוד מכל מקום שאני רוצה. אני נוסעת עם הילדים שלי לחול ואני עובדת משם, אני עובדת מהטלפון, אז אין לי מקום או זמן להיות בו, ואין לי עובדים ואין לי הוצאות, ויש לי עסק מדהים שכולו רק לתת השראה לאנשים. שמעתי על זה פעם ראשונה כלקוח.
הייתי הרבה פחות בריא, הרבה יותר שמן. איכות חיי השתנתה לטובה בצורה דרמטית. מעבר לכך שרזיתי, זה שיפר את השינה, מבחינתי, לפחות מה שאני חושב. נעלמו לי כל מיני תופעות שהן לא בדיוק מחלות, אבל הן פגעו באיכות חיי. מה המוצרים אתה הכי מתחבר? הקפסולות. ללא ספק. לא תאמיני, הציעו לי את המוצר שנה וחצי לפני שבאמת הסתכלתי עליו ברצינות, על ידי חבר שלי, דוקטור ראול רודריגז, כי לא האמנתי לכלום. Long story short, שדרגתי את הבריאות שלי בתור אדם בריא, אני מבסוט להלאה, לא יכול לחכות להמליץ לכל מי שיש לו דופק. ההתאוששות שלי מספורט, אני עושה ספורט מעל הממוצע, היא מדהימה. אפטות שהיו לי בפה פעם בחודשיים נעלמו לגמרי, התקפצויות שרירים, נהדר, זהו, מדהים. הקפסולות והשייק. שניהם, אני ממש צריך אותם, כאילו אני לא יח, כאילו זה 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 נכון לי לגמרי. איזה חמוד, תודה רבה. חברה מאוד טובה סיפרה לי על העסק הזה. אני מאוד מאוד הייתי סקפטית לגבי העסק, זה אחרי שכבר התנסיתי במוצר, היא סיפרה לי שיש את העסק הזה. לא האמנתי כל כך, אבל אמרתי, יאללה, ניכנס, יכול להיות, מה יכול להיות? אין פה שום סיכון, שום כלום. ניסיתי, התאהבתי, החופש לבחור, החופש לעשות מה שאני רוצה, עם מי שאני רוצה, זה מדהים. אני עובדת אופליין, אני עובדת אונליין, אני אוהבת את העסק הזה כי זה מערכות יחסים. אני מתעסקת המון המון עם... רגע, נתקעתי. אוקיי, תחתוך את זה. אז אני עובדת המון אונליין, אני עובדת הרבה אופליין. בכל דרך אפשרית אני עושה את העסק. אני חיה ונושמת את העסק, אני קמה בבוקר זה עם העסק, הולכת לישון עם העסק, ונהנית מכל רגע, זה הכיף, זה הכיף של העסק הזה. מרגש אותי לכבוש את היעד הבא, ולראות את הצוות שלי מצליח. אוקיי, אני שמעתי את זה דרך חברה. שמעתי על זה גם כן לפני כמה שנים, אבל בשורה התחתונה התוודעתי לזה לפני שנה ומשהו. דרך חברה מאוד טובה שהציע לי, הכרתי ווואלה, אני באורות. אוקיי. קודם כל זה נותן לי, קודם כל אני מבינה שזה הדבר שאני צריכה אותו לגוף שלי. זה האלף בית לפני הכל. אם זה אנרגיות, שינה שמשתפרת, הכל עובר בתהליך, אבל זה פשוט, אני מרגישה כאילו חבל על הזמן. מקסים. טוב לי, אני רגועה, אני שמחה, המון המון שמחת חיים וחיוניות. חיוניות אני מרגישה. זה כן. אני מתחברת לשני המוצרים, אבל בעיקר אני מתחברת לפירות ירקות ופירות יער, כי אני ממילא אוהבת פירות ירקות ופירות יער, וזה נותן לי פשוט השלמת פער מטורפת. בקיצור, סבבה של החיים. לפני כמעט 7 שנים, אני כבר בג'וס, הכרתי ג'וס פלאס דרך מיכל מאור, שהסבירה לי על ג'וס פלאס, ונכנסתי לזה בכיף. אוי, זה שינה לי את החיים מקצה לקצה, אני היום אישה בריאה, אנרגטית, מרגישה טוב, אנרג'ייזר. אליפות. את הכל. אני אוהבת את הקפסולות ואני אוהבת את השייקים. אני פשוט לוקחת אותם כבר כמעט 7 שנים ונהנית מכל רגע. תודה. שמעתי על ג'וס לפני למעלה מ4 שנים. גיסתי גילתה לי את הדבר הזה, הייתי מאוד סקפטית עד שהבנתי אחרי שבעלי הוא היה שפן ניסיונות וראיתי שזה עובד מצוין אצלו, אז נפתח אצלי משהו והסכמתי לשמוע על זה ואפילו לנסות את זה. מה הכי מרגש? שזה פשוט עובד. זה גם נותן לי את הבריאות וגם נותן לי הכנסה בתור זכיינית, בתור מפיצה, שלא הכרתי כזה דבר. שברתי את הנוסחה.
איקס שעה שווה איקס כסף כבר לא רלוונטית מבחינתי, שברתי את הנוסחה הזאת. מה את הכי אוהבת במוצרים? אני אוהבת שזה טעים וקל ליישום. כולה כוס מים, שש קפסולות, ובזה נגמר העניין. ג'וס פלאס זה המוצר שהכי עונה לי על הצרכים כנטורופתית, של לחבר לטבע ולתת תשובה אמיתית של לחזק את הגוף. אני משלבת כמעט לכל בן אדם, זה אין מישהו שלא צריך ג'וס פלאס, זה ממש כולם, זה הדבר הכי טבעי והכי בסיסי, זה פשוט תשתית לתזונה טובה ולבריאות. מה אני אוהבת? שהוא נותן התחדשות לגוף, שהוא נותן תוצאה מהירה, שהוא משפיע טוב, שקל להתמיד איתו, שהוא מתאים גם לילדים וגם למבוגרים. יש כל כך הרבה דברים שאני אוהבת בו, שאני עכשיו שעה אדבר ואני לא אפסיק. זו רשימה ענקית, באמת. זה פשוט עונה על כל הצורך שלנו כמטפלים, ונותן את התשובה הכי מתאימה שיש. אני שמעתי את ג'וס פלאס לפני 7 שנים, מרועי. ומאז ג'וס פלאס זה החיים שלי, זה המשפחה שלי, כולם משתמשים, גם הילדים, גם הנכדים וגם אמא שלי. אוקיי, אני שמעתי את ג'וס פלאס כבר לפני 7 שנים, ממש כשזה הגיע לארץ, מרועי מזרחי, ומאז זה פשוט שינה לי את החיים, אני, כל המשפחה, ג'וס פלאס זה משפחה בשבילי. זה פשוט נתן לי מלא אנרגיה, חיוניות, פשוט שינה לכולנו, כולנו היום הרבה יותר בריאים בבית, אוכלים בריא את הקפסולות, לגמרי. תודה. אני רוצה איתה ביחד. לא, ביחד לא, את רוצה לבד? אין בעיה. טוב. אני שמעתי על ג'וס פלאס לפני בערך איזה 8 חודשים מטעמי, חברה שלי, ומאז אני משתמשת בזה, וזה החיים שלי, ואני ירדתי 20 קילו, כן, ואני מאושרת, ואני ממשיכה בזה. אני אוהבת את הקומפליט. אני אוהבת את השייקים, בעיקר את השייקים, את הקומפליט. כן. טעים לי מאוד. מערבבת את זה, טעים לי מאוד. אני עושה בזה גם, אני עושה שייקים, ואני עושה גלידות, ואני עושה גם פנקקים, הכל, כדורי שוקולד, טעים מאוד. את ממליצה לאנשים? אני ממליצה בפה מלא על ג'וס פלאס, על הקומפליטים, גם על הקפסולות. אני ממליצה לכולם, בעיניי זה זהב, זה הכל, זה החיים, זה בריאות, הכל. אוקיי, אני באמת כל שנה הולך לכנסים גם הבינלאומיים וגם בארץ, וזה תמיד טוב לשמוע מאנשים מצליחים את הדרך שהם עברו, וזה נותן המון השראה ודיוק ככה בשביל להמשיך, וגם זה נותן לי כלים לעזור לצוות שלי אחר כך. כן, בהחלט, כן. אני חושב שכל מי שרוצה להצליח, זה חשוב להידבק מאנשים מצליחים, ובסביבה כזאת של הרבה חיוביות, של אנשים עם אותה מטרה, זה תמיד עוזר לכל אחד שיבוא לכאן. מה שאני אוהב בעסק הזה, קודם כל, את האפשרות שלי שאני יכול לעזור לאנשים באמת. אני נותן להם גם בריאות וגם בריאות כלכלית. ואז יש פה כלי ממש מנצח, עם חברה יציבה ומוצר שהוא מדהים שבאמת עוזר לאנשים, אז כיף להעביר את זה הלאה. יש כמה תותחים. One shot, one shot. One shot. רגע, נמצא את רועי. נמצא את רועי, רגע. שנייה. אני מכירה את ג'וס פלאס כבר 6 שנים. אני הצטרפתי, האמת היא, הייתי די סקפטית כשהצטרפתי לתוכנית. לא האמנתי ב... ירקות ופירות באבקה או בארוחה שגם כן עשויה מאבקה. אבל אמרתי ננסה, ניתן לזה צ'אנס. עכשיו אני מדריכת כושר, אני מדריכת כושר בסביבות ה-20 שנים, אני מדריכה ראשית בסטודיו C. והאמת היא שהיה לי אתגר להשלים את כל הכמות חלבון שאני זקוקה לה במשך היום, כי אני מתאמנת הרבה וחזק.
השייק בעצם, הקומפליט, עוזר לי לסגור את הפינות האלה. הוא לא רק חלבון, זה גם מחליף לי ארוחה מלאה שנותנת לי את כל הערכים התזונתיים שהגוף שלי זקוק להם, אז בכלל אני ככה אף עליו. מה גם שאני מכינה ממנו המון דברים, לא רק שייקים, מאפינס, פנקייקס, דייסות, כדורי שוקולד, whatever. איך את עוזרת למתאמנות שלך עם זה? איך אני עוזרת למתאמנות שלי? אז כמובן אני ממליצה להם על הקפסולות, על השייק. הן עוברות לאורח חיים בריא בצורה הרבה יותר קלה, כי הן לא צריכות להיות עסוקות כל היום במה נכין, כמה נכין, איך נכין. זה דבר ראשון. דבר שני, כשהגוף שלהם מקבל את כל הטוב הזה, באופן טבעי הוא גם מבקש את זה חזרה. זאת אומרת, מי שהייתה רגילה לאכול הרבה ג'אנק פוד או סוכר או אוכל לא בריא, כשהיא מקבלת את כל האוכל הבריא הזה, אחרי כמה שבועות, זה קורה בדרך כלל השינוי די מהיר, היא פתאום מדווחת לי שהיא רוצה לשתות יותר מים, שהיא אוכלת יותר ירקות ופירות, שפחות יש לה תשוקה למתוקים, שהיא הרבה יותר חיונית, אנרגטית, וכו' וכו'. אני אוהבת שזה קל, שזה קל, שזה קל, שזה קל, שקל ליישם, שלא צריך לעשות שינויים של 180 מעלות, אלא אפשר פשוט להכניס את הבריאות הזו על הדרך, ובכיף, וזה גם טעים. נהדרת, כל הכבוד. הוזמנתי להרצאה על ידי חבר, ראיתי ג'וס פלאס, שמעתי על הכנס, שמעתי על המוצר, התאהבתי. זה עוזר לי, זה משלים לי על כל הפערים, על כל הפירות, על כל הירקות, על כל הסיבים, הקומפליט, החלבון, שזה הדבר הכי קריטי לטבעונים, נמצא בג'וס פלאס בצורה מלאה, עם ספיגה נהדרת, 90% ספיגה לא קיים בשום דבר, בשום מקום, סליחה. מרגיש נהדר. את הקלות, את הפשטות ואת היופי. היי. איך לא שמעתי על זה? מכל עבר שמעתי. בכל מקום דיברו על ג'וס פלאס. אבל מאוד לא התחברתי בהתחלה. את יודעת, בתחום שלי, שאוכל בריא ואמיתי, קפסולות זה כבר משהו אחר. זה היה מפליא, באמת מפליא. בעיקר בזכות השינה הטובה יותר. זה הדבר הכי מדהים. אני פשוט חושבת שבאמת היום בעולם שהוא כל כך לא מושלם, כולנו זקוקים לעוד רכיבים כדי באמת להתמודד עם כל מה שקורה מסביב. אז קודם כל, בתור נטורופתית המון המון שנים, ובעצמי אני מאוד מאמינה בהשלמה תזונתית. זה מה שאני כל החיים שלי האמנתי, מאז שהתחלתי ללמוד בעצם נטורופתיה. אז תמיד חיפשתי משהו יותר טוב בשבילי. ובעצם אני חיפשתי את ג'וס פלאס, אני חיפשתי אותו ומצאתי אותו בפייסבוק, באיזשהו פוסט שצץ לי ואמרתי, אני חייבת לדעת מה זה, ו... אני בעצם מציעה להם את בדיוק את מה שאני חיפשתי לעצמי, את ההשלמה התזונתית, כי בעצם אנחנו לא יכולים להגיע למה שאנחנו צריכים ביום יום, ואני לא מאמינה שאנחנו צריכים לאבד את השפיות בדרך לבריאות. אני מאוד מאמינה באיזון בין השפיות והבריאות. אז הג'וס פלאס מאפשר לי את השפיות הזאת. מה את הכי אוהבת בדבר הזה? שזה פשוט, זה איכותי, וזה מדהים, זה כל מה שאני למדתי בארבע שנות נטורופתיה, זה פשוט שם את זה בתוך כמה קפסולות, בתוך כמה שייקים, זה פשוט אורז את זה בצורה מושלמת. אני חייתי 12 שנה בקנדה וכבר שם שמעתי על המוצר הזה. ואז כשהגעתי לארץ שמחתי לראות שזה כבר כאן ורכשתי אותו. באמצעות גישור על פערים בתזונה בין הרצוי למצוי. את הפשטות, שזה נגיש, שזה אפשרי לכל אדם, והביזנס, המודל העסקי, פשוט גאוני. זה לא תלוי גיל, מוצא, השכלה, פשוט עבור כולם. האמת היא ששמעתי על זה ממש, ממש, ממש במקרה. הייתי באיזושהי סדנת מודעות, ומישהי סיפרה שעומדים להביא משהו לארץ, והתחילה לבכות. ומהבכי שלה אמרתי לעצמי, וואו, מה זה הבכי הזה כשמדברים על עסק? הרי יש לי גם עסק משלי ואף פעם לא בכיתי ממנו. וישר הלכתי לשאול אותה, והשאר זה היסטוריה, ביקשתי להצטרף. אפילו לא ביקשו ממני, אני ביקשתי.
ההתייחסות שלי של זה לאנשים יותר כעסק. אז אני רואה ישר איך אני מביאה אנשים לשפע. אז כל דכפין אני ישר מצרפת אותו כדי שיחווה שפע מהו, ועל הדרך יזכה גם באיזושהי בריאות. הכי הרבה אני אוהבת זה מה שחיפשתי כל החיים שלי. זה שאני אדון לעצמי ולחופש שלי. אמנם כך הייתי תמיד, אבל פה יש את זה בשפע. בשפע עסקנן, אז גם שפע בזה. פעם ראשונה שראיתי את ג'וס פלאס, זה היה, האמת, זה היה כמעט אהבה ממבט ראשון. היה לי עדיין ספקות עם פירות וירקות, אנשים ירצו לצרוך בקפסולה. פה במדינת ישראל שכולנו אוכלים הרבה פירות וירקות. אבל אז ראיתי את המחקרים הקליניים, הייתי בכנס ברומא, והבנתי שזה הולך להיות הדבר הבא בישראל. אין סוף דרכים, יש לנו כמעט 70 אלף לקוחות פה בישראל, אנשים פה מפיקים הרבה מאוד תועלת מהמוצר, מהתוכנית, הופכים לאכול בריא יותר, לחיות בריא יותר, ישנים טוב יותר, עושים ספורט, אנחנו עושים לאנשים טוב. את האנשים, האנשים, את הכי מרגשת אותי. Thank you. גדול.